It's a... הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ונתן לאדם חוכמה, בינה ודעת. נתן לאדם שכל. אדם שהוא שותה הוא לא שווה כלום. אדם שהוא שותה זה אדם שהוא בטל ומבוטל, הוא לא יכול להצטרף למניין, הוא לא יכול כלום. האדם הזה הוא אפס. בקיצור, חרש, שותה וקטן, כל אלה הם בלי דעת, אין להם דעה, אין להם כלום. והגמרא אומרת, איך ידע מי שותה? מה ההגדרה של שותה? זה שנותנים לו דבר ומאבדו. זאת אומרת, נותן לך משהו יקר, הוא מאבד אותו, אין לו ערך לדברים. ועוד דבר אומרת הגמרא, איך ידע מי שותה? אומרת הגמרא, שותה, איך אני בודק אותו אם הוא חכם או שותה? נותנים לו אגוז ונוטלו, צרור וזורקו. אם אני נותן לו אגוז הוא ייקח ואבן הוא יזרוק, סימן שהוא חכם. אבל אם את האגוז הוא יזרוק ואת האבן הוא ייקח, זה מראה שאין לו שכל. זאת אומרת רבותיי, שהשם נתן לאדם שכל. בעלי החיים אין להם שכל. בעלי החיים יש להם אינסטינקטים מובנים, כמו שיש בכל מיני רובוטים, יש לזה לוח אלקטרוני שמכוון אותו איך לחיות. יש לו יצרים, יש לו דחפים, זה כן. הגמרא אומרת גם לבעלי חיים יש יצר הרע, הגמרא אומרת פרש מסרת ברכות, זה כן. אבל שכל אין להם. יש להם אינסטינקטים מדויקים, מתי לברוח, מתי לעמוד, מתי לאכול, מתי לשתות, מתי לגדל את הילדים, מתי לזרוק את הילדים, להתנתק מהם. הכל מדויק, הכל מובנה. היא לא צריכה ללמוד איך להיות אמא, היא יודעת איך להיות אמא, היא יודעת איך ללדת, היא לא צריכה מיילדת. הכל שם זה מדויק עד להפליא. נמלה אף פעם כשנולדה לא לימדו אותה חופרים בור, היא לא הלכה לבית ספר של סולל בונה. היא יודעת הכל לבד, הדבורה יודעת לבדות את הקן שלה, וכל בעל חיים מבין באינסטינקטים מחודדים שלו איך הוא צריך לחיות. וגם אם ישימו אותו לבד הוא יסתדר, כי הוא יודע, הוא לא צריך ללמוד, הוא יודע בדיוק מה עליו לעשות. האדם לעומתם, רבותיי, על זה נאמר בדרך אגב, גם יוסיף דעת יוסיף מכאוב, כי כמה שיש דעת יש יוסר כאבים, כי הוא לא יכול לדעת מה כן ומה לא, כי, לו, כי יש לו שכל, אז הוא צריך להתבונן בדברים כדי ללמוד אותם. תראו אותנו, אנחנו בני האדם, כל גיל שאתה נמצא אתה עדיין לומד את החיים, אתה עדיין לומד. קל וחומר ילד שנולד, הוא לא יודע מה זה לא לגעת באש, הוא יכול לגעת באש. אין יצור בעל חיים בעולם אומלל וחסר עונים יותר מהאדם שנולד, אין יותר גרוע ממנו. הוא יכול לגעת באש, שים אותו ליד מדרון, הוא ירד למטה, הוא צריך כל הזמן השגחה. בעל חיים לא כך. בעל חיים איך שהוא נולד הוא לא יתקרב לאש, בעל חיים איך שהוא נולד יש לו פחד מגבעים, הוא יודע להציב את עצמו במקומות הנכונים, והוא כלל איננו זקוק לשכל. השכל שלנו רבותיי הוא מצד אחד מעלה גדולה, הוא מרים את האדם למעלה, אבל מצד שני הוא מוריד את האדם עד שאול תחתית. עד שאול תחתית. כי מה שהוא לא יודע, אז הוא לא, אם הוא לא למד, אז הוא יכול לנסות, גם לנסות לעשות את ההפך. והוא ינחל כישלון חרוץ בדבר הזה. מה שלבהמה אין. ובשביל זה כותב הרמח"ל, שתדע לך שהאדם שלא עוסק בתורה ולא מעלה את השכל שלו על הגוף, הוא יותר גרוע מבעלי החיים. כי בעל חיים לא יכול להגיע כמונו לעשות שטויות. הוא לא יכול להגיע לעשות שטויות. זה אינסטינקט, הוא לא יכול לעבור על האינסטינקטים שלו, אין דבר כזה. הוא לא יעבור על האינסטינקטים שלו, יש לו אינסטינקטים מחודדים, מדויקים, כך הוא חי, זה כמו רובוט. אבל האדם יכול לעבור על דברים שלמשל הגוף שלו, השכל שלו אומר לו, אל תעשה. אתם זוכרים שהיו עושים רולטות כביש, הילדים? זה עם השכל? בעל חיים יעשה את זה? בחיים לא. אתם זוכרים שהיו עושים רולטות גגות, שקופצים מגג לגב? דברים הזויים, ילדים, אני מדבר לך כבר על משוגעים, על אנשים גדולים מטורפים שעושים כל מיני שטויות. בעל חיים לא יכול לבחור לעשות דברים כאלה. אנשים שמכורים לאלכוהול, לא תראו את הדברים אצל בעלי חיים בחיים שלכם, אין דברים כאלה. זה לא היה ולא יהיה. מכורים לאלכוהול, משהו מסעים, זה דברים שלא מצאים אצל בעלי חיים. בעל חיים אף פעם לא מנסה לשפר את מעמדו בחיים, הוא חי מה שיש.
האדם תמיד מנסה לשפר את מעמדו, לשפר את התנאים, לשפר את ההרגשות, אז הוא ייקח את זה והוא ינסה את זה, הוא מוכן לעשות כל דבר, אפילו שהוא יודע שיש בו סכנה, הוא יעשה את זה. וזה שהשם נתן לאדם דעת, אתה חונן לאדם דעת ומלמד דאנוש פינה. זה מתנה גדולה. ומותר האדם מן הבהמה עין כי הכל הבל. רבותיי, הנתינה הזאת שהשם נתן לנו דעת, זה דבר אדיר למי שמשתמש בו נכון. אבל מצד שני, זה דבר נורא והיום למי שמשתמש בו לא נכון. זה מה שנקרא, יש אחד שהדעת יכולה לעלות אותו למעלה, אחד שהדעת הוריד אותו עד לשאול תחתית. זה מה שנקרא, חכמים הם על הערה ולהטיב לא ידעו. הוא יכול להשתמש בשכל שלו, אבל השאלה למה הוא משתמש בו. כמו שאמרתי לכם הרבה פעמים, תראו, היום רוב המוחות בעולם משתמשים בשכל, איך להחריב את העולם ולא לבנות אותו. כמה פצצות יש בעולם היום? אפשר לפוצץ את הגלובוס הזה 800 פעם עם הפצצות שיש בו. כמו שאני אמרתי תמיד, כך אנשים שמתגרשים, בחיי הנישואים הוא משקיע שקל וחצי, אבל בגירושין הוא משקיע את כל הונו ואונו, הכל, הוא מוכן לבזבז כל הכסף רק למחוק את האישה הזאת. הוא היה מוכן להשקיע בבנייה כמו שהוא מוכן להשקיע בחורבן, הכל היה נראה אחרת. וזה ככה לאורך כל הדרך, רבותיי, נתבונן, אנחנו יכולים ממש לעמוד עם פה פעור, להגיד, בוא, אנחנו עד כדי כך מטורפים. כן. ורבותיי, דעו לכם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, וזה כותב באמת בספר שערי עבודה לרבנו יונה. אומר רבי שלמה המלך, אומר, אל יתהלל חכם בחוכמתו, אל יתהלל גיבור בגבורתו, אל יתהלל עשיר באושרו, כי אם בזאת יתהלל המתהלל השכל וידוע אותי. כלומר, מה הפירוש? אומרת, יתהלל בזה שאתה חכם בחוכמתו, שאתה חכם. אומרת, תראה, כל הדברים האלה שמנינו, חוכמה, גבורה ואושר, אומר, הם לא שווים כלום אם אין בסוף את הקטע האחרון של מה שנקרא את האלוקים יירא. כי אם בזאת יתהלל המתהלל השכל וידוע אותי. איך אמר מרן הרב עובדיה, שקר אכן והבל היופי. השקר אכן זה שקר, זה אפס, והבל היופי זה אפס, אבל אישה יראת השם תתהלל זה אחד, אז אחד ועוד אפס אפס זה כבר נהיה אישה שהיא מאה. אבל אם לא, אישה בלי יראת שמיים זה אפס אפס, זה כלום. רבותיי, אותו דבר כאן, דעו לכם, מי שיש לו שירות וגבורה, אין לי את זה יראת שמיים, רבותיי, הדבר הזה ברבות הימים מתגלה כרועץ הכי גדול לאותו אדם ולחברה כולה שמסביבו. אל תחשבו שהיטלר ימח שמו לא היה חכם. אבל מה השתמש עם השכל שלו? עם הגבורה שלו? עם העושר שלו? מה השתמש? נבוכדנצר הרשע עם השכל שלו, עם העושר שלו. אלה על במותיה ודמה לעליון. הוא חיפש רק איך לשלוט ואיך להיות אני למעלה וכולם יהיו מתחתיו ואני אדרוס את כולם ורק למשמרתי, למשמעתי כולם יסורו. זה היה כל מחשבה שלו. וזה החורבן של העולם שלנו, רבותיי, שבני אדם לא מבינים. שכל ניתן לך כדי לבנות את העולם ולא כדי להרוס אותו. ולפי זה אני מבין היטב את מה שאמרתי לכם כמה וכמה פעמים. מה שאומר המדרש, איך שהקדוש ברוך הוא הביא את הדר מראשון לעולם. הוא לקח אותו והעביר אותו על כל ענני גן עדן ואמר לו, תן דעתך שלא תחריב את עולמי. מה זה תן דעתך? תן דעתך! תן את הדעה שלך לי! תתבונן אליי, תסתכל מה אני עשיתי עם החוכמה שלי, בניתי עולם, לא החרבתי, אבל אתה קיבלת דעת ואתה היחידי שקיבלת מכל בעלי החיים. למה שם לקוח על הפיל ואמר לו, תן דעתך שלא תחריב את עולמי? אבל אתה מחריב את העולם הרבה יותר בן אדם. הולך, מריד עצים, מה שאתה רוצה מפרק את הכל. מה? עריות, פילים, דובים, נמרים, מה יש חיות, השם יעזור. אולי לכם, אין להם שכל להחריב את העולם. אין להם שכל, רבותיי, לא שמע, עולם לא שמעתי מלחמה בין הודו וסין לבין הפילים שלהם. לא שמעתי דבר כזה. אין, לא יהיה, אין מלחמות, אין. לבעלי חיים אין. יש להם טריטוריה, אוקיי, מי שעבוד את הטריטוריה יארג, כי זה טריטוריה, ככה יש לו בתוך האינסטינקטים שלו. הוא שומר על, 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 על... הוא מגן על האזור שלו, על החיים שלו, על המשפחה שלו, על, ה... על כל מי שנמצא תחת פיקוחו, מה שנקרא. אבל האדם... הוא יכול להיות בסוף העולם ולעשות להחריב את העולם בצד השני. כמו שאמרתי לכם אז, תסתכלו איזה גודל רוסיה, מה הוא הולך לעשות שם? מה נאבד לך שם? מה חסר לך עוד? מה אתה צריך עוד? תגיד לי. על מה אתה מתווכח? על מה אתה רב? המדרש אומר הרי כתוב שקין ואבן רבו על העולם הזה. רבותיי, כמה אנשים היו בעולם הזה? כמה אנשים היו בעולם? תגידו לי, היום אתה מדבר על בן אדם, זה יש לו שטח, אני יודע, קיבל דונם, והוא קיבל דונם וחצי, אז הוא מנסה לגנוב את הגדר, מה שנקרא השגת גבול בלשון התורה.
בסדר, אז רוצה יותר מדונה. תגיד לי, מה אתה רוצה? כל הגלוב, כל, רבותיי, כל העולם מחולק פה בין שני אנשים, תחשבו על זה. על מה אתם רבים? וזה מגיע עד להרג. זה מטורף. זה מטורף. תן דעתך שלא תחריב את עולמי. רבותיי, אם אנחנו לא משתמשים בשכל, ועוד פעם אני אומר לכם, רבותיי, אין מציאות להשתמש בשכל, שלא כל בלבלו לכם את השכל, אין מציאות להשתמש בשכל בלי הוראות יצרן שיצר את השכל. כי אין בריאה בעולם הזה שהיא יותר גדולה מהנשמה של האדם, שהיא שוכנת במשכנה במוח של האדם. וכשאתה מקבל כוח כזה עליון, אדיר, בתוך המוח שלך, ואתה לא משתמש בו נכון, אתה מחריב את העולם. מי יכול לדעת להשתמש בדבר הנורא הזה שקוראים לו שכל? הרי זה דבר מסוכן ביותר, אפשר להחריב את כל העולם כולו. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת ולי. יש משהו שמבסס את השכל, ונותן לו כיוונים, מה מותר לך לעשות ומה אסור לך לעשות. יש לך בחירה, אתה יכול לעשות הכל. אבל בא התורה ואומרת לך, לא תרצח. אז כאלה אומרים, לא, תרצח. מה זה לא תרצח? תלוי מה, לפי העניין, מה, סתם לא רוצחים. אבל יש עניין, שתי כדורים בתוך המוח ותראות. נקסט, אתה בא בתור, בוא נראה עכשיו מי יפריע לי. הלו, עצור, לא תרצה, לא תגנוב. לא, תגנוב. מה, אין כסף, מה, הממשלה לא נותנת, מפרים לנו, אז אנחנו עובדים בדרך אחרת, אחי, מה? מה, השם לא יסכים לזה? רבותיי, בקיצור, כל גנב תירוצו עמו, אבל הוא גנב. בסופו של דבר הוא גנב. אם ראית גנב ותירץ עמו, כל גנב תירוצו עמו. בסופו של דבר שאתם עושים. אבל תכלס, גנב. רק אל תעיז להגיד לו שהוא גנב. את זה הוא לא הוביל לשמוע. אל תגיד לרוצח שהוא רוצח, כי הוא לא הוביל לשמוע את זה. הוא עשה חיסול. הוא לא רוצח. תשמע, זה היה עניין פה. אתה לא מבין את העניין. להבין רצח, אי אפשר. להבין גניבה, אי אפשר. לפי התורה, רבותה, אין דבר כזה להבין את הדבר הזה. מי שמבין גניבה או רצח, הוא בעצמו רוצח, הוא עצמו גנב. ידעו לכם, מי שמסוגל להבין רצח או גניבה, או כל עוול, והוא מבין את זה, והוא לא מתעב את זה, סימן שהוא כזה. זה ברור, זה מוחלט. זה דברים פשוטים, אין בהם ספק בכלל. שאף אחד לא יתבלבל. מה יכול לתת לי באמת את הדבר הזה שייתן לי את הדיסטנס הזה, את המרחק מהרע? אין דבר כזה. רבותיי, אין דבר כזה. כשאני אומר לכם אין דבר כזה, אין דבר כזה. חוץ מתורה, אין. למי שמספר לכם שקרן. כל האידיאליסטים ואנשים הרחמנים ובלבלי המוח וארגון לצער בעלי חיים וארגון למען היתוש הנודד ולמען הג'וק הבוכה ולמען האכבר בדיכאון. רבותיי, כל הארגונים האלה זה הארגונים של אנשים הכי אכזרים שהכרתם בחיים שלכם. שלא תתבלבלו. זה עורכי אדם עגלים שקון. רבותיי, זה דברים ברורים ומדויקים בחזל שאין לאף אחד לאן לברוח מהם. זה הוכחות היסטוריות מאז האדם הראשון ועד לימינו אנו. שאף אחד לא יברח מזה. ויש בעולם שלנו, לצערנו, למי שאין שכל, בפרט שאין למי שאין לו שכל של תורה, יש דבר שנקרא תנועת העדר. רגע, אני לא יודע מה לעשות. אז בוא נעשה מה שכולם עושים. כולם ככה, אז גם אני ככה. מודה. מילה. הכי אכזרית ששמעתי בימי חיי, מודה, אופנה, הכי אכזרית שיכולה להיות. למה? מי אמר לך, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, חקרת לראות מי עומד בראש הפירמידה של המודה? מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן, לעמוד שם למעלה ולהחליט איזה מלבושים ילבשו מחר בני הנוער או בנות הנוער? מי הוא זה ואיזה הוא שהחליט מחר איזה שירים אתה תשמע, אנחנו נשמע? מה, אני קושי? לא הבנתי. מה, אני נמצא בתוך פולחן שהולכים להקריב מישהו על המזבח? רבותיי, דברים הזויים, אני אומר לכם, אם אתם תחשבו איתי ביחד עם השכל האמיתי של תורה, אתם תבינו כמה הדברים הם אמת. אמרתי לכם, פעם נכנסתי לחתונה לעשות חופה, לא ידעתי לאן אני נכנס. הייתי בטוח שבטעות נכנסתי לשבט זולו. מובילים את שני, את בני הזוג לחופה. הוא עושה... בונה, שימו מזבח, תביאו כידונים ויאללה, תתחילו לקרקף ראשים. מה אני... זה חופה. זה לא אמיתי, הייתי בטוח שהגעתי לאיזה שבט. רבותיי, זה מטורף. מי קבע לי את המוזיקה היום, רבותיי? הרב, אתה לא יודע מה זה? פעם שמעתי מישהו, אומר, הוא לא שר, הוא מדבר. הרב, אתה לא מבין, זה ראפ. מה זה? ראפ. זה ראפ. חב? ראפ, ראפ. מה זה ראפ? מדברים בשיר. אני הולך ואני בא ואני חוזר ואני הולך ואני קופץ ואני... רבה הייתנו, אז לך כבר, למה אתה לא הולך?
אמרת שאתה הולך, אז למה אתה לא הולך? אבל תלך לי כבר מהראש, משוגע. זה שיר. רבותיי, אני אומר לכם, לפני 30 שנה, מביאים לאנשים, חילונים, לשמוע את השירים האלה, אומר לך, מי זה המטומטם הזה? זה קוראים, רבותיי, תהיו איתי רגע, אתם צוחקים, אבל אני משתגע. אני מנסה להבין, עד היכן בן אדם טומטם ללכת אחרי חברה בלי טיפת שכל. מי עומד בראש הפירמידה? אומר הרמב״ם, תדע לך, אם יהיה 100 עברים, העברים כולם, אבל בראש שלהם עומד אחד מנהיג שהוא רואה, כולם ינצלו. אבל אם יש 100 רואים והמנהיג שלהם עיוור, כולם יפלו. מי המנהיג שלך? תגיד לי מי לוקח אותך? למה היא כחכה לי בך? הלב שלך הוא עיוור, אתה הולך אחרי לב, אתה מת. אבל אנחנו נמצאים היום בתוך מצב מטורף. פרשת השבוע שלנו, בפרשת גדיסה, הייתה שם מודה. אתם יודעים מי הכתיב את המודה? כמו היום, ראש הפאור, מי זה? הערב רב. אלה אלוהיך ישראל. מה זה ישראל? אתם לא ישראל, הם לא ישראל, הם ערב רב. אנחנו נגיד לכם מה כדאי לכם לעשות בשעה כזו שמשה רבנו איננו, ודרך אגב אנחנו מאוד מרוצים שהוא לא פה. עכשיו נוכל לתת אנחנו את התכתיבים. עכשיו כולם יהיו כמונו. עכשיו כולם יעבדו עבודה זרה, ולזה חיכינו. זה ערב רב. ועם ישראל הולכים אחריהם, לא הרבה, לא הרבה אנשים. בחשבון יוצא שרק 600 איש מישראל עבדו לעגל. 600 איש. זהו. למה נהרגו 3,000? כתוב שעשו חשבון, המדרש אומר, יש מדרש פליאה דרך אגב שאומר, הוא עושה את החשבון, הוא אומר, בקיצור המדרש אומר ש600 מישראל עבדו, אומר המדרש אומר שעמדו לעגל, וארבע ישלם תחת השור, וחמש תחת השה. ארבע ישלם תחת השור, ארבע ישלם תחת השה, וחמש תחת השור, נכון? כן. השור הולך ברגליים, שה על הכתף, אז פחות, יפה. שור מה זה עגל? אומר אחר, מה זה המדרש הזה? זה מדרש לא מובן. חמש תחת השור, תעשה פי חמש, 600 כפול חמש, כמה זה? 3,000. שזה נהרגו 3,000 מישראל, כי זה כביכול נהרגו עוד מישראל על הדרך בגלל הכפל שיש בשור. אוקיי. אבל אני שואל שאלה פשוטה. עם שלם, כולכם רואים. נרדמתם בשמירה? ישנתם? רבותיי, תדעו לכם שנעשה מעשה ולא דורכים עליו בהתחלה, אחרי שהוא גודל מאוד קשה לעצור אותו. אז כשהרבנים צעקו בזמנו ועשו הפגנת המיליון, מי שזוכר, כשאהרון ברק אמר הכל שפיט, הכל פפיט, הכל מפיט, אז כולם צחקו עלינו ודגלו במערכת המשפט, כולל אותם ימניים שהיום נלחמים בזה. הם לא דרכו על הפאור בראש שלו בהתחלה כשהרבנים אמרו אנחנו רואים את הסוף. היום, לך תהרוג אותו. תראו מה שקורה במדינה. רבותיי, יש תנועת העדר. אנשים לא עוצרים לחשוב, אומרים, רגע, מה קורה פה? לאן זה מוביל? בשביל מה השם נתן לך שכל? בשביל שתראה סוף מעשה במחשבה תחילה, הרכך מדיף מנביא. אני יכול לחשבן צעדים, ולפיהם לראות, הנה, הצעד הבא שהוא יעשה זה יהיה ככה, הצעד הבא שהוא... ולפעמים זה מדויק עד להפליא, אתה אומר, בוא הנה, איך הוא ידע? מה, הוא נביא? מה פתאום? חכם עדיף מנביא, יכול לחשב צעדים, ויגיד לך בדיוק מה האויב שלך הולך לעשות בצעד הבא ואחרי הבא. הוא מדויק, למה? יש משהו בתוך הקופסה הזאת, שנותן לך לחשוב ולהגיע לתוצאות. רבותיי, מוח יכול לעשות אחד ועוד אחד זה שניים, ושתיים כפול שתיים זה ארבע, ושל כפול שתיים זה 36. הוא יכול לתת לך חזקות ולתת לך שברים עשרוניים, והכל לעשות חשבון במדויק יותר ממחשב. למה המוח הוא מדויק ומחושב? אני יכול לחשב צעדים ולחשב את עצמי, מה אני עושה ומה אני לא עושה, מה אני אוכל ומה אני... ולא משנה. אם אני אעמוד באתגרים, זה עוד שאלה. אבל לפחות קודם כל אני הבנתי. לפעמים אדם אומר, אני אבוא לשיעור, אני אעשה את מה שהרב אומר. קודם כל, תבין משהו לנו? אם תבין, כתוב בפסוק, אומר הבעל שם טוב הקדוש, והיו הדברים האלה שאנחנו מצווך היום על לבביך. מה זה היו על לבביך? אומר לפעמים, אתה בא לשיעור, הם יושבים לך רק על הלב. אומר הבעל שם טוב. הם יושבים על הלב, לא חסים פנימה. אז תגיד, מה זה שווה? אומר הבעל שם טוב, נשארים לשבת על הלב. יום אחד שהלב נפתח, כולם נכנסים הרגע אחת פנימה. אתם מבינים? הלב נפתח, נכנס. אל תחשוב שזה לבטלה. אין לבטלה. יום אחד זה ייפתח והכל ייכנס. לראות מה שקורה היום זה זעזוע. אני אמרתי לכם את זה בשיעורים הראשונים שהתחילו להפגנות. וזכרים מה אמרתי לכם?
אני אמרתי לכם שאני בטוח שיותר מ-90 ו-95% מאלה שהולכים להפגנות לא יודעים בכלל על מה הם מפגינים. היום אני שומע שיש סקר ש-98% מהם לא יודעים על מה הם מפגינים. אני צריך אותם בשביל זה? פשוט. אם אתה מפגין, אתה אין. אתה מהנאורים. מה אתה לא מפגין? איך אתה לא אין? על מה אתה מפגין? מה זה משנה? בוא נפגין. אתה מפגין, אתה לא נורמלי. על מה אתה כועס? על מה אתה שובר? מה זה כיף להפגין, להשתולל, בפרט שאתה לא חרדי, ואתה גם שמאלני, ואף אחד לא יכול לעשות כלום, המשטרה מפחדת ממך. אם היית חרדי, הם מרסקים לך את העצמות. וכל הטיעונים שלהם כאלה שקרים, הם כאלה שקרנים, הכל שקר, הכל צבוע. רבותיי, שהם עושים הפגנות, בזמנו לפיד צעק, שעשו הפגנות הימנים, הוא צעק, והחרדים עשו הפגנות, הוא צעק, זה פיקוח נפש. אמבולנסים לא יכולים לעבור. והיום איך הם עברו? חרדים עשו הפגנה, סגרו כביש בגלל מה שבג"ץ עשה לבחורי הישיבות. שברו להם את העצמות. וכולם צעקו, איך חרדים עושים דברים כאלה? עוצרים את המדינה? ועכשיו מה? כמה אנשים זה? סוגרים את הילון? אנשים מרים הביתה לילדים שלהם? מי? מה? למה? כמה? אין שאלות, אחי. פה אין שאלות. שמעו דבר, רבותיי, הכי הכי מטורף שיכול להיות. תגידו לי אתם, רבותיי, בהפגנות הימין, שהיו הפגנות אמיתיות של כאב, לא של מטורפים, שהולכים לזרוק אנשים מהבית בגוש קטיף, אנשים ששפכו את דמם על ארץ ישראל. אתם יודעים איך פינו אותם? אתם יודעים איזה אכזריות? אתם יודעים מה עשו בהמון השוטרים לבחורות? אני קראתי כתבות, בכיתי. בכיתי! זה לא יאומן שיהודים התנהגו כך. מזעזע! עצרו ילדים בגיל 12 לשלושה, ארבעה חודשים. היום? שילמו לאנשים כסף על מסעית. כל מסעית שאתה שם 3,000 שקל, 2,000 שקל. הוא בא, שם את המסעיות, חוסם את הכביש. תגידו לי, רבותיי, זה היה עובר חלק במקום אחר, אני שואל. זה לא הזוי, זה לא נשמע מטורף. ראש הממשלה רוצה לטוס, אלא לא מוכנה לטיס אותו. לא, אנחנו לא... מה? אנחנו הגענו גם אותי למצב שזה, אני אומר לכם, זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. זה פשוט הזוי. מה שקורה פה, רבותיי, זה הזוי. זה לא אמיתי. אבל להם מותר הכל. אתה דתי, אתה פה בחסר. אנחנו בעלי המדינה, מה לא הבנת את זה? אני רוצה לומר לכם משהו, רבותיי, תשמעו מה כתוב. אהרון הכהן, תשמעו כמה זה אמיתי. אהרון הכהן שעשה עגל. נכון? אהרון הכהן היה חייב לשמוע להם, למה הם הרגו את חור בנה של מרים, כי הוא לא שמע להם, ואז הם יכלו להרוג גם את אהרון הכהן. אתם יודעים, כשאהרון הכהן עשה את העגל, אמר להם, לכו תביאו את נזמי הזהב מנשכם וכו'. אהרון ידע שאנשים צדיקות לא ייתנו להם. ואז בינתיים זה יתעכב, ואז משה רבנו יבוא ויסגר הפינה ולא יהיה בלגן. אבל הם הלכו לאנשים, ואנשים אמרו להם, מה? חצופים שכמותכם? רק הרב שלכם 2 דקות לפה השתגעתם? מה אמרתם? בשום פנים ואופן, מאיתנו לא יהיה לכם עזרה. מה עשו הגברים? הוציאו תנזמים מהאוזניים שלהם, את הגילים, את התנזמים, את הטבעות, את כל התכשיטים. מאיפה היה להם כל כך הרבה זהב? וכסף וזהב הרביתי להם, ויעשו לעגל. כל מה שלקחו ממצרים, מביזת הים, מביזת מצרים, עשו עגל. באותה טובה שהשם מטיב איתך, עם זה אתה עושה עגל. אוקיי. יצא עגל? בעוונות הרבים יצא עגל. כמה כסף הביאו? מישהו יודע? יש לזה איזה אזכור? איזה חישוב? מישהו חישב, בתורה ראינו איזה חישוב ששאלו את אהרון, תגיד, בוא'נה, הבאנו לך כסף, אולי שמת בכיס? כמה יצא שם? לא. זה לא מוזכר בתורה אפילו ברמז, כי זה לא היה. אף אחד לא שעה. שימו לב, רבותיי. כשמשה רבנו עליו השלום בנה את בית המשכן, ביקשו ממנו קבלות. איפה כל הכסף? כנראה אתה גנבת. משה רבנו ששימש בימי המילואים, שימש בחלוק לבן שאין לו אמרה. אתם יודעים מה זה? חלוק לבן שאין בו שום כפל. למה? שלא יחשדו אותו ויגידו, הוא הכניס קצת כסף וגנב הביתה. מה קרה? למה לאהרון לא חשדו? ושמשה רבנו, עד שהוא לא מצא, באמת היה לו בעיה, ועד שהוא לא מצא באמת איפה הכסף היה חבוי, והוא אמר, בטח,
170, מה קרה? הוא פחד, לא היה נעים לו. למה שם עושים בדיקה ושם לא? אתם יודעים למה? איפה שיש עבירה ועוללות, שלמים כסף לכתבים בטלוויזיה ולשחקני כדור עגל וכדור סל וכדור עב, הכל. אתם יודעים מה עניין כמה כסף יצא שם? אח שלי, זה תרבות. שזה מגיע לתורה, רבותיי, פתאום מתחילים כל החשבונות וכל הדיוקים, ומה פתאום, והם גנבו והם לקחו והכל. אז יש לנו כבר היסטוריה עם זה. אבל תראו מה זה, רבותיי, אדם שלא משתמש בשכל שלו. אתה עצרת לבדוק, רבותיי, וזה צורת האדם שחי ללא תורה, הוא חי בלי בדיקה. למה אתה חי, בן אדם? שאלת המילניום, רבותיי, כולם בודקים הכל, למה אתה חי? איזה תכלית יש לחיים, סלחו לי על הביטוי, הגועל האלה, לחיות חורף, קר, צינונים, מחלות, קורונה, מורונה, שפעת, מפעת, העופות, שפעת הזה, בחלה של הפרה המשוגעת, הפרה המדרובה. תגיד לי, אח שלי, מה כל זה? מה כל זה? מגיע הקיץ, חום ימים, גיהנם, תיוצא חם לך. אין בחיים שלנו כמעט שלווה. עבודה, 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 מבוקר עד ליל. תגיד לי, מה התכלית שלך? עובד כל היום בשביל להגיע הביתה. מגיע הביתה והמן נופל על המיטה. חוזר חלילה, מחר מחרתיים. זה, מה הסוף של זה, רבותיי? מה התכלית? לא, אני רוצה ילדים. מביא ילדים? הצרות שהם עושים לו, וואו, וואו, וואו. בשביל מה הבאת אותם? איך אמר לי מישהו פעם? שהילדים קטנים, בא לך לאכול אותם. כשהם גודלים, אתה מצטער למה לא אכלת אותם. חבל שלא אכלתי אותם שהיו קטנים. וואלה, הייתי פותר לעצמי הרבה בעיות בחיים. למה אתה צריך את הדבר הזה? תגיד שקוראים לו ילד, ילדה. הם יגדלו, הם יבעטו לך בראש. רבותיי, אתם יודעים מה קורה? יבעטו לך בראש שלך. למה אתה צריך אותה? אני רוצה ילד. שמה אני צריך ילד? אני אעשה לו קרה. חכה, הוא יעשה לך קרחת, לא קרה. הוא יגלח לך את המוח. מה אתה צריך את זה? ספר לי. יצר האזהות, יצר האימהות, יצר התמהות. ספר לי. מה? קשקושים. רבותיי, כל החיים שלנו פה, מי שלא מתבונן בהם, אני אומר לכם, חבל על האוויר שהוא נושם. אני אומר לכם את האמת, חבל על האוויר שאתה נושם. אם אדם היה עוצר להתבונן, רבותיי, יצר הרע ייתן לך לעשות הכל. אבל דבר אחד הוא לא ייתן לך לעשות. אל תיכנס לשיעור מוסר, פה הרגת אותי. פה מתבוננים. ואם אצלי מתבוננים, זהו, אני מתבטל מהמציאות. בראת לו תורה תבלין. תורה תבלין, רבותיי, בעל שור. אתם יודעים מה אומר? גם אור החיים הקדוש וגם הגרא, וכמה כתבו את זה באותו לשון, שכתוב, בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת ולין, הוא אומר, זה לא נאמר לא על גמרא ולא על הלכה, זה נאמר על מוסר. שמעתם מילים שלהם? זה תורת ולין. אנשים אומרים, אני הולך לשיעור גמרא. לך אח שלי, שיעור גמרא. איך אמרתי לכם, הרב עובדיה אמר? חזר בתשובה, לומד שיעור שנגח את הפרה, הוא נגח כל החיים שלו זה. מה זה? הוא נגח את הפרה. הוא נגח את השכנים שלו, נגח את אמא שלו, נגח את אבא שלו, את דודה שלו, הוא נגח. מה נגח את הפרה? המניח את הקד. אתה יודע כמה קדים הוא שבר בדרך, זה המדרום הזה? מה אתה מלמד אותו? מה יצא מזה? אז הוא למד. בוא! אח שלי, לא שאני מזלזל בלימוד גמרא. מי כמוני יגיד לך ללמוד גמרא, והאם אצלי בישיבה לא לומדים גמרא. אבל קודם כל, דרך ארץ קדמה לתורה. קודם כל מוסר. רבותיי, אם אין מוסר, האדם מת. האדם חורבניה. לכן, רבותיי, צריכים לדעת. אדם שלא יעצור להתבונן עם השכל שלו על החיים שלו, רבותיי, הוא יותר גרוע מבעל חיים. הוא יותר גרוע מבעל חיים. לעשות עגל ומסכה. ותראו דבר נפלא מה שכתוב במדרש. במדרש כתוב, איך עם ישראל עשו את העגל? מה כתוב בפסוק? קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, יצאו לפנינו, כי זה משה האיש אשר ילנו מעץ מצרים, לא ידענו מעלו. זה? מה זה זה? יראו עם האצבע. איפה זה זה? אומר המדרש מלמד שבא השטן וערבב את העולם ועשה חושך. והראה להם מיטתו של משה באוויר. אמר להם זה, משה מת, כי זה משה האיש אשר ילנו מעץ מצרים, לא ידענו מעלו. אז אם הוא מת, צריך מנהיג חדש. אז אנחנו ניצור לנו מנהיג חדש. איי, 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 אנשים רוצים ליצור מנהיגים. רוצים ליצור אנשים שישלטו עליהם, שיגידו להם מה לעשות מלמעלה. ובסוף הגולם הזה קם על יוצרו ומפרק אותו. אנחנו רואים את זה בכל ההיסטוריה, רבותיי, בכל ההיסטוריה. אותם אנשים שמפגינים חושבים שהם ימצאו חן בעיני אלה
שלקחו אותם. אתם יודעים, אם אני הייתי יכול היום לתת הרצאה לערבים, הייתי נותן להם. את האמת אומר לכם. אם היו מקשיבים לי, הייתי נותן להם הרצאה. ובכל הלב, הייתי אומר להם, דו לכם, כל אחד שהולך ומקריב את עצמו למען המדינה כביכול להרוג יהודים, וחושב שאם הוא יצליח, זה יקדם אותו אצל אלה ששלחו אותו, אני רוצה לומר לך, הראשון שמתנו לו כדור בראש זה אתה. רבותיי, זה מציאות של עולם, תדעו לכם, בכל ההיסטוריה זה היה ככה. זאת אומרת, אני אלך יותר רחוק. בוא נאמר שהוא הצליח, בר מינן חס ושלום במדינה אחרת. הם הצליחו לגרש את העם שהיה שם כמו שהם רצו, עשו פיגועים, והם שלטו על המדינה. רבותיי, הראשונים שהם יהרגו זה את אלה שהיו השליחים שלהם. מה ההיגיון? הגמרא אומרת, סעדה שקרה האוזליו, האוגריו זילה. זאת אומרת, עד שקר. אתם יודעים מה זה עד שקר? בוא תעיד במשפט שהוא רצח. קח כסף. אומרת הגמרא, תדע לך, עד שקר, אדם הראשון שמזלזל בו הכי הרבה זה זה ששכר אותו. למה? הוא מסתכל, אומר, תראי איזה מטומטם, זה שכסף הוא מוכן למכור את האמת שלו. הראשון שאם אני אוכל להרוג, אני אהרוג אותו ראשון. רבותיי, השולחים שלהם, הם בעצמם אכזרים, והם מחפשים לערוף את הראש ראשון של זה שעשה, כדי שמחר הוא לא יחשוב שזה בזכותו. הכל זה אני. הראשון שאני אוכל את הראש זה אתה. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, כל אלה שהולכים אחרי כל מיני אנשים כאלה, אפלים, שמה שמוליך אותם זה רק התאוות שלהם, והיצר, השלטון שלהם. ורבותיי, אל תגלו לאף אחד, ואני חושב שזה כבר לא סוד. בכלל אומרים אותם במערכת המשפט, מה שמעניין אותם זה, הם רוצים להפיל את הממשלה פשוט. אומרים את זה כבר בפעם מלא, זה לא מלחמה במשהו. הם לא מקבלים את רצון הבוחר. אין פה דמוקרטיה, יש פה דמוקרטה. יש פה פשוט דיקטטורה מטורפת, שזה משהו שזה איבד כבר כל גבול, כל רסן. ומה שאני מתפעל, איך אנשים הולכים אחריהם. אבל היום הבנתי, משלמים להם כסף. אם שילמו למסעיות כסף, למה שלא ישלמו כסף גם לאנשים שיבואו להפגנה? אתם יודעים כמה כסף יש לאנשים האלה? יש לכם מושג, רבותיי? הם יושבים על השיברים הכי גדולים של המדינה. אתה בא להפגנה 300 שקל. איך אנשים לא הולכים לעבודה בבוקר? תגיד לי, מה, הם מוותרים על יום עבודה? בשביל מי? וואלה, בשביל אמא שלו לא מוותר על יום עבודה. אמא שלו בבית חולים הוא לא הולך, אומר, אני עובד. למה הוא הלך? קח 500. רגע, 500, אני מרוויח, 30, 2, 60 לשעה, ופה אני... בואו, אני רק עובד. הלאה, עבודה. זה עבודה בעיניים. אני אומר לכם, מי שמסתכל באמת רואה, רבותיי, יש פה שקר מטורף, מטורף. אבל אני אגיד לכם את האמת. זה כתוב שבזמן המשיח, הקדוש ברוך הוא יעשה מעשה הפרדה. וברותי מכם המורדים והפושעים בי. יהיה איזו חלוקה כזאת שתפרסו הדברים לשניים. אלה כאן ואלה שם. ואנשים פה מראים כל אחד בדיוק לאן הוא שייך. ואני רוצה להגיד לכם יותר מזה. וגם מי שהלך בשביל כסף, הוא צריך להתבייש. תתבייש לך שמחרת את האמת שלך בשביל שקר, כי אתה כמו את שקר. איך אתה הולך? שמעתי שמישהו היום שאלו אותו, תגיד לי, מה? יש לו איזה כמעט דומדה, אני חושב שיש לו 20 מסעיות. אמרו לו, כל מסעית שאתה מביא, אתה מקבל 2,000 שקל. לא צריך חשבון מהיר, על 20 מסעיות, סוגר את הכביש, 20 מסעיות, על 40,000 שקל, מה לא טוב? שמים את המסעית, לא סולר, לא כלום, איזה יופי. שאלו אותו, תגיד, אתה... מה עשית? הוא אומר, אני מרוויח כסף טוב. ולמי הצבע? אתה אומר לביבי. אתם מבינים? שמע, אל תרבב. עבודה זה עבודה, פוליטיקה זה פוליטיקה. אתם מבינים עד כמה אתה... תראו, בתורה, אנחנו לא מוכרים את האמת שלנו בשביל כסף. אף אחד לא יוכל לקנות בין תורה בכסף, בוא תעבוד בשבת. אדוני, אני לא אעבוד בשבת. קח 1,000. קח 2,000. הרי כל סכום שהוא יגדיל, זה יהפוך לי יותר לצחוק. תגיד, אתה מפגר. קח 100,000! אני לא עובד. קח 1,000,000! אני לא עובד. קח 10,000,000! אני לא עובד! מה עד כדי? קח כל כך הרבה כסף. הרב אורי זוהר עליו השלום, אני אשכח את זה, הרצאה הראשונה שדיבר בחיים שלו. הוא אמר, אם יתנו לי היום את כל הכסף שבעולם, ויגידו לי, חלל רק שבת אחת, והקדוש ברוך הוא יגיד לי, אורי, אני מרשה לך. הוא אומר, זה לא יהיה אפילו ניסיון בשבילי. שמעתם? זה לא אפילו ניסיון בשבילי על התענוג הגדול של שבת קודש. אצלנו לא מוכרים את השבת. לא מוכרים ערכים. לא מוכרים את האמת שלי בשביל כסף. לא! כסף זה דבר חשוב, אבל לא הכי חשוב. כסף זה דבר שדרכו אני אוכל להגיע לדברים מסוימים. אתם יודעים, דוד המלך אומר בתהילים. הוא אומר, אחת שאלתי מעת אדוני, אותה אבקש. מה אני רוצה? שבתי בבית אדוני כל ימי חיי,
לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. מה זה? מה זה? אחת שאלתי, אותה אבקש. מה זה ההבדל בין משאלה לבין בקשה? דוד המלך לכאורה כופל את הדברים. שאלתי, אבקש. משאלה זה לא בקשה? האם בקשה היא לא משאלה? שמעתי פעם מהרב ישראל פנחסי, עליו השלום. הוא אומר איתנו לפי סדר, אז הוא שם יקר, אני לא זוכר מי זה היה רד"ק, או לא זוכר מי זה, אחד המפרשים שכתבו, הוא אומר ככה, יש הבדל עצום בין בקשה לבין משאלה. בקשה זה אני מבקש שיהיה לי מיליון דולר. מה, אני אקח את המיליון דולר ואני אשפוך עליי, נתקלח איתם? אני אוכל אותם? אין מה לעשות עם מיליון דולר. מיליון דולר הם הבקשה. עכשיו, דרך המיליון דולר אני אוכל להגיע למשאלות שלי. מה המשאלה? אני רוצה בית, אני רוצה אוטו, אני רוצה ספינה, אני רוצה יחטה, אני רוצה שחטה, אני רוצה... הוא רוצה. אז דרך הבקשה הוא מגיע למשאלות. אומר דוד המלך, תראה, זה בעולם שלנו. יש בקשה ויש משאלה, יש כסף, ודרך הכסף אני אגיע למה שאני רוצה. אומר דוד המלך, תקשיב טוב אח שלי. אבל ריבונו של עולם, אליך אני אומר, אחת שאלתי אותה בקש, אצלי גם השאלה, וגם הבקשה זה אחד. שבתי בבית השם, אני לא רוצה כלום. המשאלה והבקשה היא אחת. אין לי דרך להשיג דרך התורה משהו אחר. אני רוצה פשוט את התורה, היא הבקשה, היא המשאלה, זה החיים שלי. שבתי בבית השם כל ימי חיי. אבל אתה יודע, מי שיושב בבית המדרש, ויוצא החוצה, ושומע את השטויות האלה שקורים ברחוב, אני אומר לכם, הוא מקבל חשמול במוח. אתה רואה את השקר כל כך גס. אתה יודע, אם אתה נמצא בתוך אמת, אתם יודעים, אני אמרתי פעם לאנשים, אני מדבר לכם על אנשים רחוקים. אחד, אני מדבר איתכם על איזה אחד, רחוק. הוא היה בן אדם רחוק, יותר מרחוק. משוגע על כל הראש, עושה את כל השטויות שיכולות להיות. אז יום אחד, הוא התחיל להתחזק פה וחזר בתשובה, והוא נכנס, הכנסתי אותו ככה, לעניינים שילך לגור באזור חרדי. אז הוא נכנס לגור באזור חרדי, הוא אומר לי, אחרי תקופה הרב, אני לא יודע, אני לא מוצא את עצמי פה. אני לא רגיל לאנשים האלה, לא לשפה הזאת, אני לא רגיל לתפילות האלה. אני לא יודע, אני מרגיש עצמי אוף מוזר. אמרתי לו, תמתין. אמרתי, מי למה למתין? אמרתי לו, תמתין. ואתה תראה שזה יתהפך לך. שעם אלה אתה תסתדר, ואלה שהיית פעם לא תסתדר. עברו מזה שנה, שנתיים. אומר לי, הרב, אני לא מסוגל ללכת לעשות אצל ההורים שלי שבת. אמרתי לו, למה? אני לא יכול לשמוע את הדיבורים שלהם, אני משתגע. התחלתי לצחוק, אומרים, מה אתה זורק? אמרתי לו, אתה זוכר שאמרתי לך את זה פעם? אמרתי לו, אתה הבנת? כשאתה נמצא פה, אתה לא מבין איך אפשר להיות שם. שם זה היה רק הרגל, פה אתה כבר מבין. שם זה מתוך הרגל גרדה, אין שום שכל. פה אתה מבין עניין. רבותיי, מי שהיה מחוץ לעגל, מסתכל לשם ואומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? לא מספיק שאתם חוטאים, אתם רוקדים, עגל ומחולות? אדם שחוטא ומסוגל לרקוד עם החטא שלו, רבותיי, זה החטא הכי גרוע שיכול להיות. למה? הוא מאושר ממה שהוא עשה, הוא אפילו אין רגשי חרטה. הוא מאושר ומרוצה מהשטויות שלו. הרב גלינסקי אמר דבר נפלא, עליו השלום. וישקימו ממחרת, שמתם לב, וישקימו ממחרת, ויעלו עולות, ויגישו שלמים, וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק. אומר הרב, תראה, כל אלה שהתחילו דרך בעולם, תראו כמה זה אמיתי, הרב גלינסקי היה אלוף העולם, כל אלה שהתחילו בעולם דרך זה היה, ככה עבד, ויעלו עולות. קודם כל, עושים את זה הכי מקודש, אתם יודעים מה זה עולה? עולה זה כליל השם. קודם זה עולות, הם בסילודים, ווואו, איזה דבר! אחר כך, והגישו שלמים, כבר זה ירד דרגה, שלמים, כבר יש בזה גם אכילת מזבח, גם אכילת אדם. גם אנחנו צריכים... אחר כך, ויש לבעם לאכול. לא, לא, זה לא שלמים, אוכל ישר לבטן. ואחר כך, ויקומו לצחק. מה זה לצחק? עבודה זרה וכל הזנות וכל מה שיש בעולם הזה. אתם הבנתם איך זה הולך? חייבים בהתחלה להתחלו עם איזה משהו רציני. ויעלו עולות! קדושת האדם! איך הם אמרו את זה? איך זה התחיל? וחירותו, האדם וחירותו, איך זה התחיל קוראים לזה? כבוד האדם וחירותו! שלטון הדמוקרטיה! מילים מפוצצות! וכשזה מגיע באמת לרבותיי, למציאות, לשטח, ויקומו לצחק.
כל מה שהיה בעניין הגדול הזה עם העולות והזבחים וואו! הכל הדברים המקודשים שלהם. שקר, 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 שקר. וזה התחיל בעגל מאותו ערב רב שנוסע איתנו עד לעצם היום הזה. אותם אנשים שחוץ מלשלוט על העם ולשלוט להם על המוח ולהגיד לך מה לחשוב, מה אתה תחשוב, אני אחליט מה אתה תחשוב, אתה לא תחליט מה אתה תחשוב, אני אגיד לך מה לחשוב, אני אגיד לך מה לאכול, אני אגיד לך מה ללבוש, אני אגיד לך מה לשמוע איזה מוזיקה, אתה תעשה בדיוק את מה שאני אומר לך. אתם יודעים, פעם היה סרט בדיוני שמישהו ילך ויבנה איזה מערכת והוא ישלוט במוחות של כל בני האדם וכולם יהיו רובוטים שלו. אתם יודעים שהסרט הזה ממש הולך ונהיה אמיתי במציאות בלי ללחוץ על כפתורים, פשוט האנשים האלה יושבים מאחורי מסכים ומאחורי עיתונים, בקיצור תקשורת עוינת, משרד רשעות השידור כפשוטו, והם שולטים במוחות של בני האדם. הם אומרים לך מה לאכול. אתם יודעים, אנשים לא חושבים, אומרים, והכי מצחיק, דעתי אם עשו לך שטיפת מוח. תגיד לי, אני פעם אמרתי לכם, הייתי ביהוד והגעתי לאיזה, אתם יודעים, זה טבילת אש. לפעמים אתה מגיע למקום לדבר, אתה יודע לאן אתה נכנס, אתה לא יודע אם אתה יוצא משם. נכנסתי לאיזה בית אבלים, וזה היה בית אבלים של טורקים. מי שלא יודע מה זה טורקים, הוא לא מגלום החיים שלו. אותי טורקים הם חילונים? הם חילונים, הם חילונים חרדים. זה לא סתם חילונים, זה חילוני חרד. הוא חרד מחרד. חרדים מהחרדים. וכשהם משוגעים, הם משוגעים. היו אצלהם גדולי תורה, וואו, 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 אבל כשהם משוגעים, זה ירחם השם. ואני, רבותיי, מדבר שם. פתאום קם אחד, הוא היה אבא של אחד התלמידים שלי, שביקש ממני שאני אבוא לדבר, ואבא שלו הזה היה כועס עליי מאוד, למה אני חזרתי את הבן שלו בתשובה, כועס שחקן כזה, הוא כדורגל מאוד רציני, והוא נהיה אברך, אז הוא כעס עליי מאוד, שהרסתי לו את הילד. אז פתאום הוא קם, מיסיונר! ביד כל האנשים, אני אומר לכם, זה 200 איש באוהל. מיסיונרים! תתבייש לך, אתה עושה שטיפת מוח לכל הנוער ביהוד, תעוף מפה! עכשיו, כולם משתכלים. מה היה פה? אז אני אמרתי לו, אדוני, למה אתה צועק? אתה יודע שמי שצועק לא בהכרח צודק. אם אתה רוצה לנהל ויכוח ענייני, הנה אני פה ואתה פה. אתה תגיד, אני אגיד. יש לך פה ציבור שמשלך, לא משלי. ובואו נראה מה הם יגידו, שאתה צודק או אני צודק. כן! אמרתי לו, אוקיי, מה הטענות שלך? אתה עושה שטיפת מוח לילדים! אוקיי, אוקיי. אתה טוען שאני עושה שטיפת מוח. אמרתי לו, תגיד, אתה יודע כמה זמן אני נותן שיעור? אתה יודע כמה אנשים באו אליי עד היום, אתם יודעים כמה? אמרו לי, הרב, זה לא יאומן שמשיעור של פעם בשבוע ביהוד של שעה, אתה חזרת את כל הקבוצה שלנו בתשובה, אני אומר לכם, אנשים מטורפים, משוגעים על כל הראש, היום כולם יראי שמיים. הרב, זה לא יאומן. איתמר מלכה אומר לי, הרב, זה לא יכול להיות מה היה שם, זה מטורף. זה לא אחד, זה לא שניים. שיעור ענייני, אני אגיד לכם גם למה הרבה אנשים היום, כאלה שלא מגיעים לשיעור הזה. היום יש מלא רבנים שמדברים על דברים אחרים שלא מחייבים כלום. השיעור שלי מחייב קצת להיות חרדי. אנשים כנראה אוהבים לשמוע היום, אתה בחור טוב, אתה תהיה זה, שמשמור אותך. לא משנה. אני לא אומר כאלה דברים. אני אומר שהשם ישמור אותך, אבל שהשם ישמור אותי ממך גם. אני רק מסביר לך גם מה צריך להיזהר ממך. אין מה לעשות, תתחיל להיזהר מעצמך גם כן. תתחיל להבין שאתה, אם לא תלמד תורה ולא תבין את מה שהתורה אומרת, אתה בסוף תענש על זה, ואתה לא תענש בכך מהקדוש ברוך הוא, תיאסרך רעתך מהעבירות שלך עצמם, ואתה תדפק. אז בסדר. אוקיי. אני אומר לו, תגיד לי, אתה יודע כמה זמן נותן שיעור בשבוע? אתה חושב שאני כל היום, אתה אומר שטיפת מוח, זה שעה בשבוע. שעה בשבוע? הוא חשב שזה כל יום, כל היום. אמרתי לו, שעה בשבוע. אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה. בוא נעשה חשבון. אתה רואה טלוויזיה, אמרתי לו, בן כמה אתה? בן 60? אמרתי לו, אתה רואה טלוויזיה כבר 50 שנה? 50 שנה שוטפים לך את המוח. היה לי אחד ביהוד שם, בשיעור, קראו לו, השם ישמור אותו, ישלח לו רפואה שלמה, שמעון ציוני. הוא הגיע אליי לשיעור, חילוני, מבוגר, למעלה, בזמנו למעלה, מגיל 60, שגדל בקיבוץ שומר הצעיר, כל שיעור היה רב איתי. כל שיעור היה רב איתי. היום הוא יותר דוס מדוס. הוא חזר בתשובה מטורף. ואחים שלו כולם רצו להרוג אותו, אחים שלו כולם שומר הצעיר, פעם דיברתי אצלו, היה לי סרט איתם גם. אני אמרתי הרבה סרטים, ברוך השם. אני שיחקתי בכל מיני סרטים, צ'רלי וחצי, מלא סרטים. אתם לא יודעים כמה סרטים אני הייתי. אבל, אז הוא דוגמה חיה לזה.
אמרתי לו, תגיד לי, בוא נשאל שאלה. הנה, כל הציבור שיושב פה, תגידו לי, טלוויזיה זה שטיפת מוח או לא שטיפת מוח? כל היום אתה שמורא טלוויזיה, זה שטיפת מוח, זה אימא של השטיפת מוח, נכון? אמרו לי, כן. אמרתי, תגיד לי, 50 שנה שטפו לשמעון ציוני את המוח. ואני בשעה אחת הצלחתי לנצח שטיפת מוח של 50 שנה. מה ההיגיון? אתה אומר לי שאני עושה שטיפת מוח? אני מציב דברים אמיתיים, והוא מסתכל על מה שמכרו לו, והוא רואה שמכרו לו לוקשים. הוא לבד מבין את העניין. למה אתה אומר לי שאני עושה שטיפות מוח? הפוך, אצלכם עושים שטיפת מוח. אמרתי לו, גם אני שוטף את המוח, מכל הזבל שהדבקתם לו במוח. זה צריך לעשות שטיפת מוח, כן. מה אתם, כל דבר שלכם תשובה? אם לא הייתי לך תשובה, למה אתה לא נתשובה? אם לא תשובה, כל דבר שלכם תשובה. מה אתה רוצה? שתבינו רבותיי, אנחנו נמצאים בתוך מערכת של בני אדם שלא רוצים תשובה. הוא לא רוצה שתענה לו. הוא רוצה להישאר עם שאלה כדי שאני אוכל לעשות מה שאני רוצה. תרצת לי, הרצת לי את כל התזה. מה פירוש? על כל דבר שלכם תשובה. תגיד כל הכבוד, בראבו עליק, וואלה איזה תשובה. לא. הוא לא רוצה, לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות ליבו, הוא רוצה לעשות מה... ערב רב לא רוצים תשובות. אנשים אומרים להידברות, הם לא רוצים לדבר. הם רוצים לשלוט, הם רוצים למשול, הם רוצים לקחת, הם רוצים לעשות מה שהם רוצים, אל תגיד לי מה לעשות. וזה בדיוק מה שקורה עם תורה, אותו דבר. רבותיי, אם אנחנו לא נבין ששכל ניתן לך, כמו שאומר רבנו יונה בשערי העבודה שלו, אל ניתן לך חכם מחוכמתו, עשיר באושור, גיבור בגבורתו, כל זה. אומר, אם אין ביחד עם זה, כי אם בזאת נתעלם את כלל הסכב וידוע אותי, אם זה לא ביחד עם יראת שמיים, הגבורה שלך תוביל אותך למוות שלך. החוכמה שלך תוביל אותך לחידלון ולמוות שלך. הכסף שלך הוביל אותך לחידלון ולמוות שלך. אם אין לך ביחד עם זה את החוכמה, את היראת השם, אין לך מה שיאחסן את זה וישמור את זה. רבותיי, אנחנו חייבים להבין את זה. חייבים להבין את זה. אנחנו חלילה, חלילה, חלילה לא מנסים, חס ושלום אף פעם, לזרות ערס, שנאה, חורבן. לא. אני מדבר על השיטה. והשיטה היא אכזרית ורעה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, ואני מדבר לא רק לאלה ששומעים פה, אלה ששומעים אותנו עכשיו, מכל צורה שיהיו, או שישמעו בעתיד. תקשיבו טוב רבותם, יש מישהו שבאמת אוהב אתכם. זה התורה. מי שבאמת אוהב אתכם זה, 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 זה הבורא יתברך. מי שאוהב אתכם באמת זה, זה גדולי התורה. זה תלמידי החכמים, שבאמת להם אכפת מכם. תראו כמה חוקים. שכשיח שם ממשלה קמה, על מה ביקשו החרדים? לדאוג למשפחות עניות, לדאוג לפה, לדאוג לשם. מה הם עשו שנה וחצי? זה הלפיד הזה. מה הוא עשה? הלפיד הזה חוץ מלשרוף את המדינה עם הלפיד שלו. מה הוא עשה? מה הם עשו? תגידו לי אתם, חוץ מלהחריב. עוד יש להם פה לבוא לעשות הפגנה. תראו מה עשיתם. הרסתם. אם חס ושלום, היום שכים למשול עד עכשיו? אני לא יודע מה קורה פה. אגיד לכם את האמת, כל יום זה היה פחד. וזה מטורף. אתם יודעים מה הוא אמר שבוע שעבר? שבוע שעבר הוא אמר, אני לא מבין את המדינה הזאת. במקום לרסן, במקום לרסן את המתנחלים, הם חודפים אחרי מחבלים. אתם שמעתם אותי. במקום לרסן את המתנחלים, כי היה הפגנות, חווארה, הם שם עשו בלגן, הם הרגו שני אחים, זה משהו שלא אפשר להכיל אותו. והיהודים שם השתוללו, ושם כל הזמן מחלקים עוגיות בקלאוות שיהודים נהרגים הרשעים האלה. ובית ספר בתל אביב ישבו לדון מה לעשות, אתם יודעים מה הם דנו? חייבים לעשות מעשה חסד, אז הם אספו כסף, הם עשו מאצ'ינג, אסיפת כספים, והם חילקו כסף לתושבי חווארה לעזור להם. הבנתם? עוזרים למחבלים. מישהו מהם בא לבקר את האימא שנהרגו לה שני הילדים? זאת מפה, זו מירושלים? מישהו מהם פעם היה לבקר, התייחס, עניין? הם מניפים דגלי אש"ף. הם הולכים בדרך עקומה ועקלקלה. אנחנו צריכים לדעת רבותיי. אנחנו לא בדרך הזו ולא בכיוון הזה. אנחנו לא נעזור למחבלים. אתם יודעים מה? אני אגיד לכם יותר מזה. פשוט ופשוט ופשוט שאם אני רואה יהודי שמאלני או לא שמאלני שהוא בצערה או בבעיה אני אעזור לו וכל אחד מכם יעזור לו. פשוט. אין לי שנאה לאף אחד. יש לנו שנאה לדרך. יש לנו שנאה למצע הזה, לדרך הזאת, לכיוון הזה. לדבר המטורף הזה שרבותיי, מי יודע אחריתם ישורנו.
מי יודע איך כל הסיפור הזה הולך להיגמר. זה יכול באמת להיות פה, רבותי, בר מינן מלחמת אחים, והשם יצילנו. ומי שעושה את זה, זה כל המציסנים האלה וכל האנשים המטורפים האלה. זה לא הציבור, זה לא הם. זה קומץ של ערב רב שמדליק את הזירה. אלה אלוהיך ישראל, הוא אומר להם מה לעשות. הוא מדליק אותם. אני באתי לפה בשבילכם. מה נראה לכם שאכפת לי מעצמי? וואו, משה רבנו. צדיק יסוד העולם, לא אכפת לו מעצמו. מה נראה לכם שאני נוסע לרכב שרד? אני בסך הכל קיבלתי מרצדס 3.5 מיליון שקל. מה, אני לא... אני הולך ברגל עד האוטו. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מה אני אגיד לכם? אנחנו נמצאים בתוך קלחת כזאת שכל כך כואב לראות ש... רבותיי, כמה טיפשים גורמים לנו לריב בינינו. כמה טיפשים. אתם יודעים, אבל מי הכי טיפש? אנחנו ששומעים בקולם. רבותיי, מי שהולך אחרי טיפש ושומע בקולו, גם הוא טיפש. לא לחינם הלך זרזיר אצל הורי ולא שהוא בן מינו. אני קורא לכל האחים שלנו, בכל מקום שהם, אחים אנחנו. דעו לכם, אין מישהו שאוהב אתכם יותר ממני. אין מישהו שאוהב אתכם יותר מיהודים אמיתיים שמכירים את התורה, כי הם מבינים מה זה ועבדה לרעך כמוך. אבל תדעו לכם דבר אחד. תדעו לכם דבר אחד. הם לא אוהבים אתכם. אלה ששולחים אתכם, הם אוהבים את עצמם, הם שולחים אתכם שאתם תהיו בשבילהם, לעבוד בשבילם, אבל ביום שאתם תצטרכו אותם, יבדו לכם בראש שלכם. אתם לא מעניינים אף אחד, שתדעו את זה. הציבור בשבילהם זה בסך הכל כלי. נגמר, איך אומרים? הקושי עשה את שלו, הקושי יכול ללכת. בעיה שלי. לפני הקירות, הקירות, הקירות מדברים אליך, אחרי הבחירות דברי לקירות. זה ממש ככה. הביאו זהורים ברשות. מי זה רשות? זה האנשים האלה שלמעלה. שאין מקרבים לו לאדם אלא להנאת עצמם. ואין עומדים לו לאדם בשעת דחקו. אתה בא אליו, אתה אומר לו, אני עזרתי לך. תזכיר לי איך קוראים לך? לא מכיר, אחי. מה? לא מכיר. מצטער, אני לא זוכר. יש לי מלא דברים על הראש, אחי. אתה יודע שאתה מפריע לי. תראה, אולי נדבר פעם אחרת. אתם יודעים מה קורה? אני אותו אחד בתור רגע, בא לו להתפוצץ. אני נתתי את חייה בשבילך. אתה טיפש, אני נתתי את חייך בשבילו. לא הבנת מה זה רשות. היי רבותיי, נתרחק, נתרחק, נתרחק מן הכיעור ומן הדומנו. בואו נשתמש בשכל שלנו. שכל טוב לכל עושיהם, צדקתו עומדת לעד. נתנו לך שכל, נשמה שמשכנה, נשמה שמשכנה בתוך השכל הזה. שהשכל שלך יש שכל של תורה, שכל של יראת שמיים, רק על ידי מוסר. רק על ידי זה שאדם ילמד תורה והמאור שבה יחזיר אותו למוטב, האדם יוכל להשתמש בשכל כדי לבנות ולא להרוס. לבנות ולא להרוס. בעזרת השם יתברך. כולנו תפילה לבורא יתברך, שבעזרת השם יתברך באמת, בורא עולם עושה שלום עם אומה וחמת שלום עלינו ועל כל ישראל. זכה את כל ישראל להכיר במלכות השם, להכיר את התורה, להכיר את המצוות, לדעת את יופייה של התורה, את המתנה הגדולה שקיבלנו. נזכה להיגאל גאולת עולם במהרה בימינו, אמן ואמן.